ברוכים הבאים לנאם טאוור, מגדל המגורים היוקרתי של תל אביב. אני מזמינה אתכם להצטרף אליי לביקור קצר, בכדי שתוכלו להתרשם בעצמכם. התקרה השקופה מאפשרת חדירת אור יום טבעי. חלל האטריום מאותר בפיסול אומנותי מיוחד, כש4 מעליות שקופות משרתות את באי המגדל. בואו כנסו בבקשה, אני שמחה שהגעתם. מדהים, לא? בנאם טאוור כל אחד מוזמן לגלות את אותה פשטות ואלגנטיות בכל פינה ופינה. להתפעל מהנוף הנשקף מבעד לקירות הזכוכית הגדולים, הרחבים והמיוחדים, ליהנות ממרפסת השמש. בואו התרשמו בעצמכם. הדירות תוכננו ללא עמודים פנימיים, כך שאתם יכולים להשתעשע עם הדמיון שלכם. הגמישות הזו נותנת לכם להחליט את הסידור הפנימי. לדוגמה, שמחה שהצטרפתם אליי. כאן תהנו ממגוון הפינוקים שנאם טאוור מציע לכם. בספא המפואר תוכלו למצוא בריכת שחייה מקורה, מכון כושר מאובזר, אפילו אפשר לשחק סקואש. אחרי כל הפעילות אפשר להירגע בחדר טיפולי מיוחד עם סאונה יבשה או רטובה וג'קוזי מפנק. הלובי המוצב המדהים, האטריום המיוחד שאינו חלל המתעשה לגובה של 30 קומות. קירות זכוכית מפארים את הלובי שמתחיל בהם ומסתיים בשילוב של חומרים טבעיים כמו אבן, עץ וזכוכית המקנים לו מראה מלכותי. היכולת לראות חיים בלובי ובפארק מהכניסה לדירה שלך זו אחת החוויות המרתקות בכל זמן. עם הכניסה לבניין אתם נוכחים לראות כי הגעתם לבניין מגורים אחר. בבניין מגורים מיוחד. תסכימו איתי שלא ראיתם עוד בארץ בניין מגורים כזה. בניין אשר תוכנן לתת הרגשה מיוחדת לדיירי ולאורחי נאם טאוור. אני בטוחה שהתרשמתם מהביקור בנאם טאוור, מגדל המגורים המפואר של תל אביב. להתראות בנאם טאוור.